במגילת אסתר כתוב, ויתהלך מרדכי חצר בית הנשים. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שמגילת אסתר כולה סודות, כולה רמזים ויסודות מאוד עמוקים. מרדכי היה צדיק האמת באותו הדור. אסתר נפלה לארמונו של אחשוורוש, זה מבחינת הנשמות שנפלו למטה, לחדר משכבו של הראל, שזה תאוות העולם הזה, מידות מקולקלות של העולם הזה. אומר רבי נתן, ההתהלכות של מרדכי סביב חצר בית הנשים, לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה, הצדיק שומר עלינו. פירוש הדבר, ברגע שאנחנו מקשרים את עצמנו עם הצדיק, הצדיק מאיר לנו אור של אמונה. בקבלה כתוב של אור האמונה זה נקרא אור מה, ממהי. אור מה, זה, על פי הקבלה זה נקרא אור האמונה והדעת. וזה מה שכתוב במגילה. מרדכי מתהלך סביב חצר בית הנשים, לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. מה שלום אסתר ומה יעשה בה, להמשיך לאור מה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ברגע שאדם אוחז את עצמו עם הצדיק, אפילו אם יעבור עליו נפילות וירידות, ויש מקום שרבי נתן אומר אפילו עבירות, כל עוד האדם לא יעזוב את הצדיק, הצדיק יעזור לו לעלות מכל הירידות, מכל הנפילות שלו, ולעלות משם ניצוצות של אור אינסוף, שאף אדם לא יכול לעלות אותם בעולם, אלא זה שנפל למקומות האלה. לכן, עיקר ההתחזקות שאנחנו לומדים עם מגילת אסתר, שזכתה אסתר להביא ישועה עצומה ונוראית לעם ישראל, זה היה על ידי ההתקשרות שלה, וההתחברות שלה עם מרדכי הצדיק, זה בחינת ההתקשרות שלנו עם הצדיק. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.